לשים עליו שלט, או להסתיר אותו, שלא נדע שהיה לך קשה. ובהנחה שאתה רוצה שהבן השני יאהב אותך יותר. מה התשובה? למה תלוי איזושהי תאהבתו? מה התשובה? מה אתה חושב? כמה רצונה מתמלא, השאלה... כל דבר מקבל את המשמעות מההפך שלו, נכון? זאת אומרת, שאם היה לו ממש קשה, ובכל זאת הוא עשה את זה, אז היא... נכון? כי מה דיברנו קודם? לפי גודל האכזבה, כך גודל הציפייה, לא משנה. כאילו, לפי כמה שהיא חשבה שהוא לא היה אמור לעשות את זה, ככה יותר תאריך את זה. נכון? על פניו. וזה נכון? על פניו. אבל השאלה מה האמת? יכול להיות דברים אחרים, יכול להיות מחויבים אחרים ש... שמה? מחויבים אחרים שאפשר צריך להתחשב בהם, שאסור לגעת שם, נגיד, שהיא תרגיש לא נעים מזה שהוא יתאמץ, ואז יקזז את זה כמה שרצונה יתמלא, שזה בכלל יגרום לה להרגיש רע. יכול להיות כל מיני פקטורים כאלה. אז מה האמת? לדוגמה, אם היא תגיד לו... בוא נתחיל מראש, אם הוא בכלל צריך לשדר לה, הוא אומרת לו, תעזור לי, תחליף מנורה. האם הוא צריך להגיד לה, אני עייף, אבל אני אחליף את המנורה, או סבבה, אני מחליף את המנורה, ולא להגיד שהוא עייף. אני חושב שעדיף להגיד שאני עייף. כן. כן, שאני משלם מחיר, כלומר באמת? אני... באמת? זה מה שעדיף? אני חושב, רגע... אתה יכול רמה, כמה, אתה עד... יכול גם... אוקיי, עד רמה ש... כן? עד רמה שהיא תרגיש מזה טוב... רגע, עד רמה... רגע, עד רמה שהיא לא תרגיש... עכשיו בחורה אומרת לך, בא לך להיפגש הערב? אתה יכול להגיד לה, אל תשאלי, היה לי יום קשה וזה, אבל כן, אני אשמח שאני אפגש. אתה יכול להגיד לה, כן, אני אשמח שאני אפגש. אבל יכול להיות שאם אתה תגיד לה את ההקדמה, שלא היה לי יום קשה היום, אז מצד אחד יכול להיות שבסוף היא תגיד לך, וואלה, אני מעריכה את זה לזה, וגם יכול להיות שיגיד לך, יודע מה לא צריך, עזוב, לא היום, תעשו כלל לא היום. כאילו, אל תרשום לי בפנקס, אחר כך אני חייבת לך גם כן. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שכל עוד היא לא תרגיש גם שהיא חייבת, או יותר מדי חייבת. אז זה המחויב, שלא תרגיש שהיא חייבת, זה המחויב. שלא תרגיש שהיא חייבת? שאלה אם זה שאלה מחויב. ולמה שהיא לא תרגיש שהיא חייבת? אתה רוצה שהיא תרגיש שהיא חייבת גם כן. במינון מסוים, בסדר? לא, אתה רוצה שהיא תרגיש שהיא... למה במינון מסוים? אני לא רוצה שהיא תרגיש עכשיו שהכנסת לך לכלא ועכשיו... לכלא? איך הגענו לכלא? חכה, רגע. אתה רוצה שהיא תרגיש מחויבת לך, נכון? היא מחויבת לי עד היום האחרון. אבל מה אתה מעדיף שהיא תרגיש שהיא מחויבת לך עד יום האחרון? זה מה שאתה מעדיף, לא? כן, אבל אז אני מניח שזה... אתה רוצה שהיא תרגישי מחויבת לך? כן, אבל לא מזה שהחלפתי לה מנורה. למה לא? מה אכפת לך למה? אכפת לך למה? אז במה כן? במה כן? ממה כן? ממשהו שאני חושב... למה מזה כן? מה זה משנה? שתהיה מחויבת, מה אכפת לך למה? מה שאני חושב... הוא רוצה להשיג את הבחורה, אכפת לו למה תתאהב, בוא שתתאהב, ואחר כך נבדוק אם זה במה. כי זה לא עבר על התנאים. לפחות מעניין אותי, כלומר אם הוא רוצה להשיג את הבחורה כי הוא רוצה להשיג את הבחורה אחר כך נראה מה מימונה, זה לא משנה. אז הוא צריך להגיד לה, הוא צריך אז לגרום לה להרגיש שהיא חייבת לו, נכון? במידה מסוים. הוא צריך לספר לה כמה הוא התאמץ למעלה. במינון מסוים. למה במינון מסוים? למה? הוא אינטרס שלו שהיא תרגיש חייבת, מה הבעיה? כן, אוקיי, האינטרס שלו זה שהיא תרגיש חייבת, אבל האינטרס צריך גם לבוא בהתאמה איתה, כי אם היא תרגיש יותר מדי חייבת, אז היא לא תרצה את זה. אז היא תגיד תודה ולא יהיה לה נעים, וזהו, ואז היא תרצה... באמת? ככה אני חושב, שהיא תרגיש יותר מדי מחויבות, הוא רוצה את המקסימום מחויבות, והוא יבוא ויגרוש... אז מה התשובה? ואז מה התשובה? שזה צריך להיות ברמה, זה צריך להיות... הוא צריך להביע את המאמץ שלו, אבל במינון מסוים שבו היא לא מרגישה מספיק מחויבת. זאת התשובה הכי מדויקת שאתה יכול להוציא? יכול להיות שלא, אני אחשוב. אה? תשובה לא מדויקת, היא לא מספיק מהותית. היא ספציפית מדי. היא לא נכונה בכל מצב. הנוסחה הזאת לא נכונה ב-100% מהמקרים. אולי נכונה, אבל לא ב-100% מהמקרים. אז
אז מה בטוח נכון? הוא רוצה שהיא תאהב אותו. עד כאן זה נכון? הוא רוצה שהוא יאהב אותו, שהוא יעריך אותו, לא משנה. הוא אמנם רוצה לקבל מה שאני אהבה. עכשיו, מה בן אדם אוהב את מה שעושה לו טוב? עד כאן זה נכון? בן אדם אוהב את מה שעושה לו טוב. זאת אומרת, התשובה לשאלה, האם אתה אמור ועד כמה אתה אמור לבטא את הקושי שלך בנתינה, אל תשאל כמה קשה היה לי וכמה התאמצתי, אתה לא יודע, וגם אחרי שהתאמצת אתה יכול לספר לו כן, ואני עוד משלם על זה בריבית, ואל תשאל את זה איך הסתבכתי בגלל זה. גם שאתה תפוס, כן, עכשיו אני רוצה מסאז' בתמורה, עכשיו כל מיני כאלה, אוקיי? שם, התשובה לשאלה הזאת היא שזה תלוי בכמה זה עושה טוב לשני. זהו. זאת תשובה שנכונה ב-100%. עכשיו, אנחנו ניתן היבטים שיכולים להראות מה יכול, למה זה יכול לעשות לו טוב, למה זה יכול לעשות לו לא טוב, אבל התשובה המדויקת היא שזה תלוי בהאם ועד כמה זה עושה טוב לשני. בזה זה תלוי. עכשיו, מחויבות זה מקרה פרטי, זה אחד השיקולים למה זה עושה לו טוב או רע, אבל זה לא השיקול היחיד, זה לא שיקול, זה אחד מהרבה שיקולים. עכשיו, בוא ניתן דוגמה. אז על פי פשוטו, אם אתה התאמצת למען מישהו, אז הוא אמור להעריך את זה יותר, כי הנה הוא הקריב יותר. למה יקריב יותר? כי זה לא צפוי, כי אם הוא יתאמץ, הוא היה מוכן להיות למעני חולה. מי יהיה מוכן להיות חולה למעני? אף אחד, וואלה, זה ראוי להערכה. נכון? זאת אומרת שעל פי פשוט, אם אתה תגיד שהתאמצת יותר, בעצם יעריך אותך יותר, כי הנתינה שלך יותר גדולה, כי יותר לא ברורה מאליו, כי יותר צפוי ההפך, ואז אם יש יותר הפך, יש יותר משמעות לזה, נכון? אבל עכשיו בוא נלך על החסרונות בזה שתגיד שהתאמצת הרבה. מה החסרונות? נחזור עוד פעם משפט אחד אחורה. הבן אדם יעריך אותך יותר, ואז הוא גם יהיה מחויב לך יותר. לדוגמה, יהיה מחויב לך יותר, יקשר אליך יותר, יהיה תלוי בך יותר, רק אתה מוכן לתת לי, ועוד וכו' וכו'. זה גם אומר שאם אתה מוכן הרבה להתאמץ למעני, זה גם מוכיח שאני מאוד מאוד אוהב, שאתה מאוד מאוד אוהב, כי הנה אתה... מחויב? הוא לא יכול לקבל מהמציאות, כי... באופן יחסי, אם מישהו יתאמץ, אם מישהו דוגמה, אם אישה נגיד רוצה לדעת אם בעלה אוהב אותה או לא, אז יתחכה לרגע שיהיה לו הכי לא נעים, אני סתם אמר את זה כזה לא דווקא אישה וגבר, כן? יתחכה לרגע שיהיה לו הכי קשה ואז יתבקש ממנו משהו, למה? כי אז היא בוחנת אותו, אומרת בוא נראה אם עכשיו שהכי קשה לך, אם עכשיו יש לך סבלנות בשבילי, זה המבחן. למה? כי זה מבחן, כי אם כשקשה לך ובכל זאת אתה מתאמץ למעני, זה סימן שבאמת אתה אוהב אותי. זה מבחן, זה מבחן של אהבה. מבחן של סבלנות. מבחן של אהבה, כי יש לך סבלנות לדבר שאתה אוהב. אם אין לך, אתה לא אוהב, לא תהיה לך סבלנות. נכון, יש הרבה מאוד יתרונות בלספר לבן אדם השני כמה התאמצת למענו. זה מראה שאתה מאוד מאוד אוהב אותו, מאוד מאוד מעריך אותו, שהוא מאוד מאוד חשוב לך, שאתה... ואז הוא גם ירגיש מחויב, והוא גם יודע שאתה אוהב אותו, וכו' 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 וכו'. וזה גם בלי תנאים אתה אוהב אותו. כי למרות שהיה כואב לך, בכל זאת אהבת אותו, זאת אומרת שאתה אוהב אותו בלי תנאים. בלי תנאי של אם כואב לך או לא. לא, אבל זה שאמרת לו שעשית את זה כשהיה לך קשה, זה אתה שמת תנאי, שהוא כאילו חייב לך עכשיו משהו. לא, אבל אתה גם לא חייב לזה שום דבר, הכל בסדר. עדיין זה לא יעזור, הבן אדם השני. עכשיו, אבל תבינו את ההפך של הסיפור. אז דבר ראשון, יכול להיות בן אדם שהוא ירגיש מחויב, ובגלל שהוא ירגיש מחויב, הוא לא ירצה לקבל את זה ממך מלכתחילה, יכול להיות. שהוא יגיד לך, אם זה קשה לך, אני לא רוצה מראש. אז פספסת את ההזדמנות לתת לו טוב, כי הוא לא רוצה שתיתן לו טוב. שתיתן לו דבר טוב, כי זה יש לך עלות מאוד מאוד גדולה, כי הוא נגיד לא רוצה להרגיש מחויב. דבר נוסף, יכול להיות שאם הוא ירגיש מחויב לך, הוא ירגיש רע מזה שהוא מחויב לך, ואז הוא יתחיל להמציא סיבות למה הוא לא מחויב לך, ואז הוא יתחיל להגיד כן, אבל לא מספיק נתת, וזה לא מספיק טוב, יש לך הרבה חסרונות. ולמה הוא עשה את כל זה? למה גרם לו לחשוב עליך דברים רעים? כי... בגלל שהוא הרגיש מחויב, ואז הוא אומר, טוב, איך אני אעשה שאני לא הרגיש מחויב? אני אספר דברים רעים. איך אני אאזן? אני אספר לעצמי סיפור שהוא לא עשה לי כל כך טוב, אני אספר שהוא עשה לי דברים רעים. כלומר, הוא הכריח אותי לספר לעצמי סיפור, היא הכריחה אותי לצורך העניין. בתת מודע. כן, סבבה, זה אני מדבר. בתת מודע היא הכריחה אותי לספר לעצמי סיפור שהיא לא מספיק טובה. אבל יש פה עוד היבטים, אני אתן דוגמה לעוד היבטים. ברגע שמישהו, נגיד, מספר לך שהוא התאמץ למענך המון, בעצם מה שאתה מרגיש, זה מצד אחד אתה מרגיש, וואלה, עשה לי מאוד מאוד טוב, ואני מאוד מאוד מעריך אותו, מצד שני אתה מרגיש שאתה בן אדם מאוד מאוד רע. למה? כי אתה עשית לא רע, כי הנה בגללך, הוא עכשיו בבעיה. זאת אומרת, זה אומר שאתה בן אדם רע עכשיו. אתה בן אדם רע? כן, אם עכשיו...
אתה אומר לילדה שלך, תעזרי לי במשהו, ואז היא מספרת לך שהיא באה חולה מהבית, ועזבה את הכל בשביל לעזור לך. מה אתה תרגיש? שאתה בן אדם רע, תראה בגללך, תראה מה איזה נזקים אתה גורם. עכשיו שימו... אני בן אדם טוב, נתתי לה לצאת, אני לא... בסדר. כן, נתת לה לתת, ואם את אומרת לך, נתתי לך את פת הלחם האחרונה שלי, נתת לה לתת, או את אומרת, אני בן אדם רע. גם נתתי לה לתת את החוויה שהיא נותנת, את פת הלחם האחרונה, נתתי לה לתת. כן, אבל אתה מבחינתך, היית מוכן, היא גם הייתה מתאבדת? נגיד, אם היא הייתה מתאבדת למענך, היית שמח, וואלה, נתתי לה למות למעני. יכול להיות שכן. בסדר, הכל בסדר. אתה ככה, זה הכל בסדר, אדוני. יש אנשים שהרגישו רע מזה שמישהו מת למענם. הכל בסדר. אני חושב שבתת מודע גם יכול להיות שכל האנשים בנויים בצורה. בתת מודע, אנשים הכל. לא בתת מודע, במודע. עכשיו שימו לב, אם אתה רוצה שמישהו יאהב אותך, אתה רוצה שהוא יחשוב שאתה עושה לו טוב, נכון? עכשיו, איך הוא יחשוב שאתה עושה לו טוב אם אתה תוכל לתת לו דברים? זאת אומרת, אם אתה תוכל לתת לו דברים, אני חושב שאתה עושה לו טוב, כי תאר לצלך שמישהו יגיד לך, תקשיב, אני לא רוצה יותר לקבל לך שום דבר, לא שום דבר, לא, לא מדובשך ולא מוקצך. לא רוצה ממך יותר שום דבר. אז אם הוא לא רוצה ממך יותר שום דבר, וכל פעם שאפילו אתה תיתן להגיד לך, עזוב, לא מעוניין, אז בעצם, מה יקרה? הוא יגיד, אז הוא לא יכול לאהוב אותך עכשיו, כי אתה לא יכול לתת לו שום דבר. זאת אומרת, שאם אתה תיתן למישהו משהו, והוא יתחיל להרגיש רע, וזה שנתת לו משהו, זה יכול לגרום לו להגיד, הוא לא מבקש ממנו יותר שום דבר, לא רוצה לעשות לו רע. כי יש לו עלות. מה? כי יש עלות. לא בגלל העלות. כן, יש עלות, נכון, יש עלות. אבל עלות לא קשור למחויבות, אבל לא קשור למחויבות בכלל. לא קשור למחויבות. למה? עלות זה המחויבות, לא? יש עוד עלויות, למה דווקא מחויבות? אפשר שוב? מה? אפשר שוב את זה? אתה רוצה שמישהו אהב אותך. בשביל שהוא אהב אותך, הוא צריך, אתה צריך לעשות, אתה צריך שהוא יחשוב שאתה עושה לו טוב, עד כאן הבנו? יפה, בשביל שהוא יחשוב שאתה עושה לו טוב, לשם כך הוא צריך לחשוב שהוא קיבל ממך משהו שעשה לו טוב, שעשית משהו שעשה לו טוב, בסדר? לשם כך הוא צריך לאפשר את זה, שאתה תעשה משהו שיעשה לו טוב. עכשיו, תאר לעצמך שאתה בא לעזור למישהו, ובסוף, אחרי שאתה עוזר לו, אתה מספר לו כמה רע היה לך, כמה קשה היה לך, ואז הוא בראש שלו אומר לעצמו, אוקיי, הבנתי שאני עושה לו רע, אני עושה לו רע כשאני מבקש ממנו עזרה, אז לא יבקש ממנו יותר עזרה. לא יבקש ממנו יותר עזרה, אתה רצית שהוא יאהב אותך יותר. עכשיו הוא לא מבקש ממך יותר עזרה, לא מבקש ממך יותר עזרה, עכשיו בטווח ארוך הוא אוהב אותך פחות, כי הוא כבר ניתק איתך קשר, הוא לא מבקש יותר עזרה. כי גרמת לו נגיד להרגיש רע עם עצמו, לדוגמה. עכשיו, ולכן לדוגמה, אם אתה תגיד למישהו שעשית לו רע, שהוא עשה לך רע בזה שעזרת לו, אז יכול להיות שהוא יגיד, טוב, אז לא צריך יותר עזרה. ופעם משהו ירצה לבקש ממך עזרה, שזה בעצם הזדמנות שלך לתת לו כדי שהוא יאהב אותך, הוא לא יבקש ממך עזרה. למה הוא לא יבקש עזרה? הוא יגיד, עזוב, זה אני זוכר פעם קודמת, בתת מודע, פעם קודמת שביקשתי, אחר כך היה לו רע, אני לא רוצה שיהיה לו רע בגללי, אני לא אבקש ממנו כלום. לא רוצה להרגיש שאני לא בסדר, שאני לא זה, לא רוצה לבקש. היה לו רע, בגלל שאני עשיתי לו רע. כי ביקשת ממנו עזרה. אני לא רוצה... לא מבקש ממנו יותר עזרה. כמו מישהו שאתה מבקש ממנו עזרה, הוא עושה לך פרצופים, אתה לא תבקש ממנו אותם עזרה. נכון? זה יכול להיות שהוא עשה לך את הפרצופים כדי שמאוד מאוד תעריך אותו, אבל מצד שני יכול להיות שאתה לא תבקש יותר עזרה. עכשיו יש פה עוד היבט, כאשר בן אדם מבקש ממך עזרה, הוא מכניס את עצמו לאיזו פוזיציה מולך. הוא מכניס עצמו לפוזיציה מולך, הוא מכניס עצמו לאיזה סיטואציה שהוא בוחן אותה. הוא בוחן, אוקיי, בוא נראה כמה טוב יצא לי מזה שביקשתי ממנו עזרה. אז דבר ראשון, אתה בקש ממנו עזרה, הוא מילא לך את הרצון, אז מה נעשה לך טוב? כאילו, היבט אחד של המבחן זה בוא נראה אני אבקש עזרה, אם הוא ימלא לי את הרצון שלי. היבט נוסף, זה בוא נראה אחרי שהוא ימלא לי את הרצון שלי, מעבר למבחן של האם הוא ממלא לי את הרצון או לא, מעבר לזה זה גם בוא נראה את כל המסביב, מה תהיה התחושה הכללית. האם התחושה הכללית תהיה שהיה לנו בסך הכל טוב ביחד או לא? האם התחושה הכללית תהיה שקיבלתי מזה ערך או שעכשיו אני פחות בעל ערך, כי אני לא מספיק טוב, כי עשיתי למישהו רע בגללי, או שאני חייב למישהו משהו. ברגע שאתה מתלונן, כשעזרת למישהו ואתה מספר לו שהיה לך רע, או שהיה לך מאוד מאוד קשה, בעצם אתה שותה לו מחשבה
שהוא עשה לך רע, שהוא עשה לך רע, למה? כי אם הוא לא מבקש ממך עזרה, לא היה לך רע, נכון? עכשיו, אם הוא עשה לך רע, מה זה אומר בעצם? שהוא לא אוהב אותך, שהוא שונא אותך, שהוא אויב שלך, שאתה בעצם לא אוהב אותו. כי אם אתה אומר מישהו, תקשיב, כי נגיד אתה מבקש לפעמים, נגיד, מעלדה שלך תבואי תעזרי לי, והיא נגיד, תספר לך כמה קשה היה לה לבוא לעזור לך, אוקיי? מה שהיא בעצם, יכול להיות שהיא עושה את זה כדי שאתה אהב אותה יותר, יכול להיות שהיא בעצם שותנת לך במוח מחשבה שאתה שונא אותה. עכשיו, אתה לא באמת ידעת כמה קשה לה, ויכול להיות שידעת ועדפת להתעלם, אבל אם היא שמה לך לשולחן כמה היה לה קשה, אז בעצם הדרך שלך לא להרגיש רע מזה שאתה מציק לה, זה כמו להגיד, אז הדרך שלך יכול להיות בתת מודע, זה להגיד, טוב, אני שונא, אתה מה אכפת לי ממנה, שתסבול למעני. היא לא מעניינת אותי, רק אני מעניינת עצמי, שהיא לא אכפת לי שהיא תמות למעני. אם אתה אוהב מישהו, אתה תחשוב עליו. אם אתה לא אוהב מישהו, אתה תחשוב על עצמך. עכשיו, אם מישהו אומר לך, היה לי רע, מזה שעזרתי לך, אז אתה, אז לכאורה, אם אתה אוהב אותו, אתה צריך להיות תקשיב, אל תעזור לי. אני מוכן לשבת את הבית בחושך, אל תחליף את המנורה. כי אתה חולה, אל תחליף את המנורה. נכון? עכשיו, אם אתה אומר למישהו, תחליף את המנורה, למרות שהוא עייף, בעצם מה זה אומר?